שבח, חב"ם, שבח. הנה, תפסת אותו. לא רואים כלום, לא רואים כלום. הנה, תפסת אותו. אצלו רואים, בוא תראה. לא, במשקה מתערבב זה טוב מאוד. במשקה אתה רואה את כל האורות. כן, כחול... תביא לי. אדוני, לא ראיתי. חכה שנייה. לפני זה היה 3 אורות. הנה, תפסת. תסתכל פה מה הוא... בוא תראה עומר. לא, תרחיק אותו טיפה. טוב, נו, אתה לא רואים את זה. זה לא תראה מה זה, ירוק. הבא. זה העפיפון של אחי הקטן, שכחתי את השעה. אני אחריו. הייתי יכול... הנה, כן. המשקפת הזאתי? כן. תן לראות את זה. איפה זה?